יש פתגם שבדיחה שצריך להסביר אותה מאבדת את כל הערך שלה. נסביר את הפתגם הזה קודם. יש משל ידוע שמטרתו להמחיש את ההנחה שטיפש נשאר טיפש. למה הכוונה? מעשה בבן מלך שהיה טיפש. המלך ידע שהבן הזה יושב על כיסו, רצה להכין אותו לתפקידו, לקח עבורו את המורה הטוב ביותר והושיב אותו ללמד את בן המלך. אבל לא זו בלבד שבן המלך לא הבין מה שמלמדים אותו, הראש שלו גם לא היה שם. יש לו את הארמון, כולם מתחנפים אליו, כולם מסבירים לו פנים. אמר המלמד הזה, המחנך, אמר למלך, תשמע, פה הוא לא ילמד. אין סיכוי. תשלח אותו למכללה, לאוניברסיטה, במקום מרוחק, לא תהיה לו שם פרוטקציה, לא יישאו לו שם פנים. שם אולי הוא יצטרך ללמוד, יוכרח ללמוד. אולי ייקלט משהו. טוב, שלח אותו לשם האב. היה שם 4 שנים. חוזר עם דיפלומה ביד. עשה את זה. המלך התרגש מאוד, עשה מסיבה גדולה לחזרתו של בנו, מדופלם. קם המשנה למלך במהלך המסיבה, כולם מדברים בשבח המלך, בשבח הבן שלו, בשבח הלימודים. קם המשנה למלך ואומר, אני הייתי מבקש מבן המלך, להמחיש משהו אחד שהוא למד. אומר, מה אני אגיד לכם את כל מה שלמדתי? זה 4 שנים. תן דוגמה קטנה. טוב. הוא למד, זה הוא יכול להעביר בהמחשה קצרה. אומר למשנה למלך, תחביא משהו ביד, ואני אמשש את היד מבחוץ, ואני אגיד לך מה הכבאת. טוב, מסובב המשנה למלך את הגב שלו לבן המלך, מוציא את הטבעת שלו, שם ביד, מראה לכולם, יש לו טבעת ביד, מסובב לבן המלך, מה יש לי ביד? ממשש בן המלך, ממשש, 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 הוא אומר, דבר עגול, וואו, מחירות כפיים. ממשיך, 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 זה גם דבר מוצק. לא ג'לי, מוצק. כולם במתח, ממשיך עם השש, זה דבר חלול. וואו. נו, אז מה יש לי ביד? זה מה שאני יכול לגלות על פי המישוש. אני מניח שזה אבן ריחיים. אני, מספרים את זה היום, כולם מחכים לשמוע את הפאנץ', נו, אז מה? אף אחד לא מכיר אבן ריחיים. היום צריך להחליף את ה... את ה... הוא אמר, יש לך גלגל ים, מבינים, גלגל ים, גם יודעים, גלגל ים לא נכנס ביד. אבן ריחיים, אף אחד לא יודע מה זה, אז מחכים, מה הוא אמר פה? אז צריך להשתמש במושגים שמבינים אותם, כי אחרת אין בדיחה.
כולם מבינים. כלפי מה בדברים אמורים? אני רוצה לספר סיפור מיוצר המשלים של רבי נחמן מברסלב. לא יודעת כמה הסיפור מותח, לא יודעת כמה הסיפור מרתק. קודם כל, ודאי שיש בה הרבה תוכן, אבל הוא הסתמך על מושג אחד שהם לא מבינים אותו. אז צריכים קודם להסביר את המושג, ואחר כך אפשר יהיה להתחיל בסיפור. מה המושג? המושג הוא פלומפ. ידעתי, נו, הייתי אומר את זה, מגיע לפלומפ, אף אחד לא יודע. פעם, זמן שאנחנו מברסלב, עוד הרבה יותר מאוחר, לא היו מים זורמים בבתים. מה היו צריכים לעשות? היו מסתמכים על שואבי מים. היו שואבים מהנהר, היו מוליכים על הגב שלהם, עשר, שני דליים, היו נכנסים למטבח, שולחים את זה לחבית שנמצאת שם. מזה היו בתחילה היו מבשלים מזה, אחר כך את המים של הבישול היו רוחסים בהם כלים, את המים שרחסו בהם כלים היו מתרחצים בהם ככה, ואחר כך היו עוד שרחסים בזה את הרצפה, כך. מנצלים כל טיפה. טוב. בעיירות הגדולות לא נזקקו לשואבי מים. חפרו בעירות בכל כיכר רחוב, היו, היה בער עם גלגלת עליו, ומגלגלים את הגלגלת, דלי אחד היה למעלה, דלי אחד היה למטה, וחוזר חלילה, והיו מסתדרים. בערים הגדולות, עד היום, לפני כ-30 שנה, הייתי במסע על קברי צדיקים באוקראינה, יש שם עד היום, בעיירות הגדולות, בערים הגדולות, שם כיכרות, עם משאבות. יש שם משאבה שמגיע עד מי התהום, ויש שם כזה ידית, מרימים לוחצים, זה כנראה עובר על, איך קוראים לזה, לחץ אוויר, ונשפח מהפלומפ הזה, נשפח עם המים, כל אחד מביא את הדלי שלו, לוחסה כמה לחיצות, ממלא את הדלי והולך הביתה. זה הפלומפ הידוע. רב נחמן מברסלב סיפר סיפור שמתייחס בחלקו לאותו פלומפ. מספר רב נחמן מברסלב את הסיפור הבא. מעשה באדם אחד שלא האמין לסיפורים שכולם מספרים, שיש שידים בעולם. לא האמין לזה. שידים שמתרוצצים עם בני אדם ועושים מהם צחוק. לא האמין. פעם בא אליו בלילה שד אחד, לץ, קורא לו. קרא לו החוצה. יצא האדם הזה לחוץ, מה הוא רוצה? יש לו סוס למכור. שאל אותו כמה עולה הסוס, הוא אמר לו, 4 זהובים. הסתכל על הסוס, בחן אותו, סוס נאה, סוס גדול, סוס שווה לפחות 50. הוא קונה אותו. שילם, קנה אותו. טוב, למוחרת הוא עושה את הסוס למחירה. הראו אותו אנשים, היו מוכנים לשלם שלו 50. כבר היה מרוויח פי 10. חשב, אם כבר מצאים לו 50, כנראה הוא שווה 100. הוא לא מוכר אותו פחות מ-100. טוב, אז הקונים האלה הלכו, הגיעו אחרים, אלו ל-70, אלו ל-80, אלו ל-100. אמר, אם מצאים שלו 100, הוא כנראה שווה 200. אז הוא לא מוכר אותו פחות מ-200. טוב. אנשים באו,
הסכימו לתת לו 200. נותנים לו 200, כנראה שווה 300. הוא לא מוכר אותו ב-200. באו אנשים, מוכרים לתת 300. אז הוא כנראה שווה 400. לא מוכר אותו. כל מה שהציעו לו, כנראה אלא את המחיר, כנראה אם מציעים לו את המחיר, אז הוא שווה יותר. אמרו לו, תשמע, סוס כזה, במחיר שאתה רוצה, יכול רק המלך לקנות. מוכן? בא לפני המלך, כמה אתה רוצה בשבילו? כמה המלך מציע? אמר, 1,000. שווה 1,000, כנראה הוא מציע 1,000, כנראה הוא שווה 2,000. 2,000 אומר המלך, אני לא נותן בשבילו. אז לא, לקח את הסוס והלך. הוא הלך, היה צריך לשקוט את הסוס. הלך לפלומפ, מילא את השוקת מים, נתן הסוס לשתות, והסוס קפץ לתוך החור של הפלומפ ונעלם. הסוס של אחיזת עיניים הרי. אוי ואי ואי, הוא אומר, הסוס נעלם לי, מה קורה פה? אנשים באו, מה קרה, מה אתה מיילל? היה לי סוס שווה 1,000, שווה 2,000, המלך נתת לי 1,000, והוא נעלם, לאן הוא נעלם? לתוך הפלומפ הזה, מה אתה מדבר? איך סוס יכול להיכנס לתוך הפלומפ הזה? התחילו לצחוק עליו, לצחוק עליו, להרביץ לו, מה אתם רוצים, הוא אמר? גם אין לו סוס, גם קיבל מכות, גם הפסיד את ה-2,000. אז הוא כבר רוצה ללכת לשם. למעשה הפסיד רק 4 זהובים. כמה הוא השקיע בשביל הסוס הזה. טוב, גם 4 זהובים. איך שהוא רוצה ללכת, פתאום הסוס מוציא את הראש מהפלום. הנה, הנה הוא, הנה, מי זה? הסוס, מה אתה מדבר? איזה סוס? תראו להרביץ לו שוב. מה אתם רוצים ממני? הסוס שלי נעלם בפלום. הוא הוציא את הראש. איך סוס יכול להוציא את הראש מפלומפ? צחקו עליו, הרביצו לו, הרביצו לו, הרביצו לו, בסוף הוא החליט שזהו, אין מה לעשות, הוא חוזר הביתה. איך שהוא רוצה לעשות הביתה, הוא הוציא את הראש, שוב הוציא את הראש שלו מהפלום. ושוב הוא צועק, הנה הסוס, ושוב צועקים עליו מה אתה רוצה. בקיצור, חטף, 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 חטף מכות. זה סוף הסיפור. מה רוצה רבי נחמן מברסלב מהסיפור הזה? על הסוף והפלומפ. אומר רבי נחמן מברסלב, שלמעשה, ככה יצר הרע מטה כל אדם, לחשוב שיש לו משהו ביד. יש לו משהו יקר ביד, יש לו משהו שווה המון, וכל מה שאומרים לו ששווה, הוא חושב שזה שווה יותר, ורץ אחר ורץ אחר, ופתאום הוא נעלם בפלומפ. אין. אז הוא נורא מצטער, כל החלומות שלו יפוגגו. מילא, אז אין חלום. אבל פתאום הסוס מוציא את הראש מהפלומפ, יש כן חלום. וככה אדם קרוע בין הידיעה שזה סך הכל אחיזת עיניים לבין הרצון שלו להשיג אותו. הסיפור הזה מסתיים במילים, ולא ביאר העניין יותר, והבן היטב. טוב. אז למה נזכרתי בסיפור הזה? ולמה הבאתי אותו? בגלל שהרמב״ם כותב באיגרת הידועה שלו לבן שלו, הכיר את ההדרכה שלו. ויש לך בני לדעת, כי פרעו מלך מצרים הוא היצר הרע באמת. וישראל כולם, הם קידמו את השכל האנושי. אנחנו ההיגיון, פרעו היצר הרע, ומשה רבינו הוא השכל האלוקי. ומצרים בכללותם הם הגוף. אז יש לנו את הידיעה הראשונה, שפרעו הוא היצר הרע. כי את השאלה, מי הוא היצר הרע? כותב הרמב״ם במורה נבוכים, חלק ב', פרק י' ב',
הדמיון הוא היצר הרע באמת. היצר הרע הוא כוח הדמיון שבאדם. כותב רבי סעדיה הכהן מלובלין, בספרו צדקת הצדיק, עוד רישי, ושמעתי, שמצרים רצה לומר דמיון, ויציב המילתא, הדבר הזה אמת, מטעם האריזל בליקוטי תורה, שמצרים המוכים לקטנות, בקיצור, מצרים דמיונות. תואם לדברי הרמב״ם, שהיצר הרע הוא דמיון. הדמיונות למעשה מקיפים את כל שטחי החיים. ושטחי החיים הם שלושה. חוכמה, גבורה ואושר. עליהם נאמר, אל יתהלל החכם בחוכמתו, ואל יתהלל הגיבור בגבורתו, ואל יתהלל העשיר באושרו. כי אם בזאת יתהלל המתהלל, השכל בידו אותי נאום השם. אלה שלושת ההצלחות של החיים. המדרש אומר, בסוף פרשת מתות, שלוש מתנות יש בעולם, זכה באחת מהם, זכה בכולם. ואילו הן חוכמה, גבורה ואושר. שלוש מתנות שיש בעולם, כל אחת מהם עולם ומלואו. המלך, מלך ישראל, נאסר בשים דגש על אחת מהם. כדי שהוא לא יסיד את תשומת הלב שלו מהקניינים האמיתיים שיש לקנות לקניינים המדומים. לא ירבה לו סוסים כנגד הגבורה. סוס מוכן ליום מלחמה ולשם הישועה. לא בגבורת הסוס יחפץ. לא ירבה לו נשים ולא יסור לבבו כנגד החוכמה. וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד כנגד האושר. שלושת המתנות הטובות שבהם היצר הרע עלול לתפוס את האדם, והמלך נאסר עליו ללכת אחריו. במצרים היו כל שלושת המתנות האלו, והם השתמשו בהם לרעה. הדבר הראשון, הגבורה, שמסומלת בסוסים, אמרנו, לא בגבורת הסוס יחפץ. לא ישיב את העם מצרים, מה אומרת התורה? להרבות לו סוסים. כי המקור של הסוסים הוא במצרים. יש פסוק בספר מלכים, ותצא מרכבה ממצרים ב-600 כסף, וסוס ב-50 ו-100. אז מצרים הייתה מקור הגבורה, שמסומלת בסוסים, הייתה מקור החוכמה, ותראה חוכמת שלמה, הוא מקור חוכמת מצרים, הוא מקור חוכמת בני קדם, הייתה שם חוכמה עצומה. והאושר היה במצרים. איך נשים משתייכות לחוכמה? רק לא ירבה לנשים כנגד חוכמה. ולא יסור לבבו. הנשים הן מסירות את הלב מהחוכמה. והכסף היה במצרים, כתוב בחז"ל, פסחים דף קי"ט, שכל כסף וזהב שבעולם היה במצרים, ירד בימי יוסף, ונשאר במצרים, והיה הרכוש הגדול שבני ישראל הוציאו איתם. כותב רבי צדוק הכהן מלובלין, כלל הדמיונות והאירועים שבאדם הם קבועים בשלושה שורשים, של קנאה ותאווה וכבוד, שהם שורשי המידות הרעות. וכל השלושה היו במצרים, הכבוד מי השם אשר ישמע בקולו, התאווה כמעשרת מצרים אשר ישבתם בעלות העצור, והקנאה כל הבין הילד היורת השליחור,
בקצרה. יצר רע הוא דמיון, והדמיונות היו במצרים. מצרים, פרעה מסמל את היצר הרע. והדמיונות למעשה הם מחכים לשניים. האדם מדמיין שהוא יכול להשיג מה שאי אפשר להשיג, ומה שאפשר להשיג הוא מתייאש ממנו. רב נחמן מברסלב סיפר, שוב בתור משל על הדמיונות, היצר הרע הוא אומר, דומה לאדם שהולך עם אקרוף כמות, ושואל את כל אחד, מה יש לי באקרוף? אם תדע מה יש לי, תקבל את זה. וואו. אחד מנחש דבר אחד, אחד מנחש דבר שני, כולם רוצים שיפתח סוף סוף את היד ויראו מה יש לו, והוא מתחיל ללכת. וכולם הולכים אחריו, רוצים לראות מה יש לו ביד, רוצים לקבל את זה. הוא מוליך אותם עד לקצה העיירה, נכנס לתוך היער, הולכים ביחד איתו כולם, מגיע ללב היער, כולם במתח, פותח את היד ואין בה כלום. היצר, הדמיון של היצר. כל שיעבוד מצרים למעשה, התחיל מדמיונות. פרעה שיעבד את העם, למה? כי אולי, אולי, פן ירבה העם בראות, פן... העם ירבה ותקרה מלחמה, ויצרפו גם עם לסונים שלהם, וילחמו בנו, יגרמו לכך שנצטרך לעלות מן הארץ, הכל דמיון, בלי שום בסיס מציאותי. ועל ידי כך הוא התחיל את השיעבוד. ולמעשה הדמיון שלו לא היה. ולמעשה הדמיון שלו לא הועיל. כי אחרי שהוא שיעבוד לבני ישראל, כאשר יענו אותו כניבא וכן יפרוץ, אז לא, זה לא ממש עזר לך. זה למעשה הטבע של הדמיון. יש לו מנה רוצה 200, יש לו 200 רוצה 400, תמיד הוא עסוק במה שאין לו. דיברנו על כך פעם. אין אדם יוצא מן העולם וחצי תאוותו בידו. לכאורה יש לו את חצי תאוותו. יש לו מנה רוצה 200, יש לו חצי תאוותו. אבל הוא לא עסוק במה שיש לו. הוא עסוק במה שאין לו. את כל הדגש, את כל המיקוד הוא שם על מה שאין לו, ועסוק בזה. לכן אומרים חז"ל, מפרשים חז"ל, את הגמרא הידועה במסכת סוכה דף נ"ב, שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא מביא את היצר הרע ושוחט אותו. צדיקים בוכים והרשעים בוכים. למה? צדיקים נגמל להם כהר, איך הם לא יכולים היו לכבוש את ההר הגדול הזה? ושאם מה להם חוט השערה, איך הם לא יכולו לכבוש את חוט השערה. היצר הוא הרי אחד. איך שניהם רואים אותו מחזה, ושניהם רואים אותו הפוך. אחד רואה אותו גדול, אחד רואה אותו קטן. מה היצר, גדול או קטן? והתשובה היא, שהיצר הוא דמיון. הדמיון נראה לך גדול. עד שאתה הולך אחריו. כשאתה הולך אחריו, אתה רואה שאלת אחרי כלום. אז הרשעים שלא הולכים אחריו, ומה להם גדול? הרשעים שהלכו אחריו רואים שהם הלכו אחרי כלום. יש את המשל הידוע שהגמרא מספרת אותו, הבן איש חי מסביר אותו. השועל הלך לטייל לפנות ערב וראה באר. הוא היה צמא מאוד, רצה לשתות,
יש מה לדלי, דלי ריק, כי מישהו דלה מהמים ולקח אותם, הדלי היה ריק, נכנס לתוך הדלי, הכביד, הדלי העליון עלה למעלה, ירד למטה, ריבה את הצמאון שלו, וכעת אבל הוא לקוט, הוא נמצא בתוך הבור, מי ישלוף אותו משם? אין לו ברירה, הוא מחכה. גם אריה יצא לטייל, רואה באר מים. אני רוצה להדגיש שאריה לא היה צמא. אם הוא היה צמא, יש עוד למעלה למעלה. השואל ירד, הוא אלה אחרא בתדלי, ואף אחד לא דלה ממנו. אריה הסתקרן. הסתקרן, הביט למטה, השואל רואה אותו, הוא רואה את השואל, השואל מקדם אותו בברכה, אדוני אריה, חיכיתי לך. למה? לי חיכית? כן. הכנתי לך כיכר גבינה. הירח השתקף, הירח המלא השתקף בדלי כמו כיכר גבינה. כיכר גבינה ומים צוננים לשתות. אם תהיה צמא, יש לו כיכר גבינה, ואם תהיה עדיין רעב, אז גם אני נמצא בו. טוב. איך אני יורד? גם את זה הכנתי לך, הכנתי למעלה. נכנס אריה לתוך הדלי המים, הכביד, ירד למטה, שואל עלה למעלה, שואל השתחרר, השאיר את אריה במלכודת. זה למעשה המשל. מה אומר המשל הזה? מי הוא השואל? היצרה. מי הוא אריה? אנחנו. אנחנו מסקרנים כשאנחנו רואים את היצרה, לא יותר, מסקרנים. ויצרה מזמין אותנו. בואו, תיכנסו עד לי העליון, תרדו אליי, הכנתי לכם. סעודת מלאכים. הגבינה נמצאת פה, המים נמצאים פה, ואני נמצא פה. האדם יורד לקראת היצר הרע, למעשה משהו גורם לכך שהוא משחרר את היצר הרע. היצר הרע כעת הוא בדיכוי, הוא משחרר את היצר הרע. ויורד למטה, אז הוא לא מוצא גבינה. הגבינה הייתה רק דמיון. היצר הרע הוא דמיון. מרחוק, האדם חושב שזאת גבינה, הוא יורד, הוא רואה שאין כלום. רב לייב חסן היה מביא את הגמרא הידועה במסכת נדרים, דף עמוד ב' עמוד ב', על הפסוק בספר קהלת, עיר קטנה ואנשים במעט. זה האדם. הוא בא אליה מלך גדול וסבב אותה, זה היצר הרע. הוא בנה עליה מצודים וחרמים, אלו אבונות, הוא רוצה לכבוש את העיר. להיכנס לאדם, לכבוש אותו. הוא מצא באיש מסכן וחכם, הוא מילא את העיר בחוכמתו. אני רוצה לשאול, אם יש אדם טילים, לכוון אל עיר, איך מצילים את העיר בחוכמה? מספר רב לייב חסן סיפור. משל, מעשה בכפרי ששמע שמועות על העיר הגדולה, הסתקרן מאוד, לדעת אם נכונות או לא נכונות. חסך כמה פרוטות, נוסע אל העיר הגדולה, בעל העגלה אמר לו, אני בחמש אחרי הצהריים חוזר חזרה לכפר. אם אתה תהיה, אני מסיע אותך חזרה. טוב, יש לו כמה שעות, הגיע ב-10 בבוקר, יש לו כמה שעות עד חמש אחרי הצהריים, מטייל בעיר, רואה שהכל נכון, יש עגלות בלי סוסים, יש בניינים גבוהים, פילי העיר הגדולה. הולך, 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 הוא נזכר שהוא צריך לחזור חזרה לעיירה שלו, כולם יבואו לשמוע מה הוא ראה, הוא יספר סיפורים, כולם יגידו לו חלומות, לא רוצה להראות להם שהוא היה בעיר הגדולה, ולא חלומות. טוב, רואה חנות לכלי חשמל, נכנס פנימה, מה יש לך להציע לי? מה, חנות של אמא. טוב, יש רק בעיה אחת, הכפר שלנו לא מחובל רשת החשמל. הוא לא... טוב, מה עושים? אומר לו יהודי, תראה, לא יכול להציע לך מעברר, כי זה פועל על חשמל, אין לכם חשמל. יש כמה כזה יש לך? הוא אומר, יש לו 20 שקלים. ב-10 שקלים מספיק, אני נותן לך משהו, פנס כיס עם בטריה בפנים. מה זה עושה? אתה לוחץ כאן, זה מאיר. מה אתם משתמשים? בנרות ונורת נפט,
כולם יבואו אליך לשמוע את הסיפורים שלך, בלילה אתה מאיר את כל הבקתה שלך מאירה קסם. טוב, 10 שקלים, נותן 10 שקלים, לוקח את הפנס, ממשיך לסייר בעיר, עובר ליד בניין יפה עם המון נברשות, בורות, צבעוניות, מעבבות, סביב כרזה מרכזית עם ציורים. מה זה הוא שואל? תור שלם, זה עומד לקופה, בתור לקופה. מה, בית קולנוע, מה זה קולנוע? מה, אתה מהכפר? כן, הוא מהכפר, מה זה קולנוע? לא היית בקולנוע, לא היית בעיר הגדולה. קולנוע. מה זה פה? מציגים הצגה. קלמן זה עורך, שעתיים. בדיוק שעתיים, יש אוקיי 3 אחרי הצהריים, הצגת צהריים, 1-5. כמה זה עולה? 10 שקלים. גם זה יש לו. 10 שקלים לפנס, 10 שקלים להצגה הזאת, עומד בתור, משלם, קונה כרטיס, מגיע פנימה, תולשים את הספח, מביאים אותו לשורה שלו, לכיסא שלו, מושיעים אותו חושך. שומע את הנשימות של האיש לימינו, את הנשימות של האיש לשמאלו, לא רואה אותם, חושך מוחד. הוא מבין שכנראה זה פה המקום שלו, לוקחים את כל האנשים מכל העיירות, מוצאים עם 10 שקלים, שמים אותם במקום של חושך לשעתיים, ונפל, נפל. פתאום, המלבן מולו מתעורר לתחייה, צבעוני כל כך, צריכת אוצרות מריאות, רואה תמונות, את הג'ונגל במיטבו, עיירות, מרים, דובים, חי כל כך. ואז הוא אומר, וואו, אם זה כל כך חי כעת בחושך, כמה זה יהיה חי כשיהיה אור. נזכר שיש לו פנס לכיס. הוא הוציא את הפנס, מאיר לברעזו, לראות את זה באור, פתאום הכל מטושטש, תחבא את האור, תחבא את האור, צורקים עליו מכל הכיוונים. למה הוא אומר, אני רוצה לראות טוב יותר? אתה לא מבין, פה רואים רק בחושך. רב לייב חסמן. היצע הרע מראה לך עולם שלם בחושך. אם תאיר את האור, תפוגג את כל הדמיונות. היצע הרע מביא דמיונות. מצא באיש מסכן וחכם, מילה אתה תאיר בחוכמתו. הוא מראה לך זה רק דמיונות. אין פה, אין פה, אין פה מלך, מלך גדול, אין פה מצודים וחרמים, אין כלום. דמיונות. נשאלת השאלה, אם לכל אחד מטען יש את הפנס בכיס, וכל אחד יכול לפוגג את הסרט, למה לא עושים את זה? איך בכל זאת היצרה מנצח? והתשובה, שאנשים לא רוצים, רוצים לחיות בסרט. רוצים לראות את זה? כמה שזה עצוב, ככה זה נכון. רוצים לראות את הסרט. יעקב אבינו נאבק בשרו של עשיו, ניצח אותו, שאל אותו מה השם שלו. אמר לו, למה זה תשאל שמי והוא פילי? מסביר רב לייב חסמן. שם זה מהות. מה המהות שלך? אין לי מהות. כל כולי דמיון. למה זה תשאל שמי? אין לי שם. היצע הרע כל כולו דמיון. טוב, אנחנו עומדים לפני פסח, זמן היציאה ממצרים, זמן היציאה מהדמיונות. החמץ רומז ליצר הרע, ואת החמץ למעשה צריכים לבאר מכל וכל. חמץ אסור במשהו, אסור להשאות אותו ברשותנו. כותב הרדב"ז מדוע? בגלל זה רומז היצר הרע. צריכים לפוגג את הדמיונות בפסח. אסור להשאיר פתח לדמיון. זה כל כך זהה למה שרב נחמן מברסלב אמר. אני רוצה להעיר. פרעה מלך מצרים. היה לו סוס ביד. עם ישראל עבד אותו, בנה לביתו את רעמסס,
תרשו ממנו לשלח את עם ישראל, הוא לא רוצה, יש לו רכוש ביד, רכוש גדול. כמה שלא יציעו לו, הוא רוצה יותר. לא מסכים לשלח את בני ישראל. ורואה שהוא, הסוס פתאום נכנס לתוך הפלום ונעלם. הוא איננו. הוא הוכח לשלח את בני ישראל. גם ספג את המכות, גם קיבל את הביזיונות, גם הסוס נעלם לו. אז אין. פתאום ויוגל המלך מצרים כי ברח העם, ויהפך לבב פרעה ועבדיו אל העם. מה זאת עשינו כשלחנו לישראל? הסוס הוציא את, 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 את הראש מהפלום. אז נרדוף אחריו, נשיג אותו. לאן הוא רץ? אובדנו. לכאורה זה סיפור על אחד שרודף אחרי היצר הרע, ולמעשה רודף אחרי כלום, ולא משיג אותו, צועל ביזיונות, צועל מכות. אבל למעשה זה מתחיל מזה שלא היה לו סוס ביד בכלל. עם ישראל לא היה ברשותו. עם ישראל היה ברשות הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן אותו, נתן את עם ישראל לפרעה כשהוא ישעבד אותו. ופרעה חשב שהוא מנצל את עם ישראל, ולמעשה לא היה לו כלום. פנו לו את פתאום ואת רעמסס. פתאום, פתאום בולעו, ורעמסס, כל מה שהוא עושה מתרוסס. למעשה לא היה לך כלום. היה נדמה לך שיש לך סוס ביד. זה לא היה סוס שלך בכלל. שילמת בשבילו ולא קיבלת כלום. אז גם לא קיבלת, וגם הוא נעלם לך, וגם גם, גם קיבלת מכות, וגם גם להגו לך, ובסוף דרת לקראת אובדנך. וזה למעשה סמל, משל, לכל אחד ואחד מאיתנו שחושב, יש לו כסף ביד. הכסף לא שלך. את הכסף קיבלת בהשאלה. מה שתעשה איתו, דברים טובים תעשה איתו. מה שלא תעשה איתו, זה לא שלך. למשל, נניח אחד סוחר במטבעות וירטואליים, איך קריפטו, איך לא אתה קובע את הערך של זה, ולא אתה חושב שיש לך סכום, פתאום עבור סתי פה יום אחד, ברר שאין לך למה זה כלום ביד. לפני עשרות שנים אמר לי קרוב משפחה שהיה בעל השכלה רחבה מאוד, הוא אמר לי דבר שבשעתו לא הבנתי אותו. אמרתי, הוא אמר לי זה לפני קצת למעלה מ-50 שנה. תדע לך שכל הכלכלה העולמית היא בועה. פעם הוא אומר, אנשים היו חיים על האדמה, האושר שלהם היה נמדד לפי התבואה שיש להם, שנה אחת יותר, שנה אחת פחות, זה היה מבוסס תבואה. מבוסס תבואה, אחר כך מבוסס זהב, אז היה לך זהב ביד, המחיר שלו עלה, המחיר שלו ירד, היה לך תבואה. היום זה לא מבוסס תבואה, לא מבוסס זהב, זה מבוסס קריפטו. הכל בועה. ואנשים, האמת היא, לא הבנתי, לא אחסי מה שהוא אומר, עד שהיה משבר הגדול בבורסה, בשנות ה-80, פתאום נמחקו מניות ואבחה אחת, אנשים שהיו בגגו של עולם, ירדו מכל נכסיהם, התחלתי להבין. אז למעשה, יציאת מצרים באה כדי להראות לנו, להביא אותנו לתובנה הזאת. פרעה מלך מצרים מרמז את היצר הרע, ושנדע שלא נלך אחרי מדוחים. יש דבר אחד אמיתי בעולם, זה התורה והמצוות, מה שיש לנו יש לנו, מה שאין לנו בזה אין לנו, וכל השאר הוא בועה, הבל הבלים. נחוג כך את חג הפסח, נחוג אותו באמת. תודה, וחג שמח.